עם הברכה עושים 1, 2, 3, 4. אוקיי, ואז אנחנו יכולים להתחיל. מה שאתה רוצה, תתקוף אותי. אתה לא מאיים, כי אני עדיין... על כל מכה שאני נותן לך בחרב, זה עובר להיות זכות שלי לדקירה. התעלפת? לא. התעלפת? לא. התעלפת? לא. אתה רואה למה אתה צריך מגן? קסדה? בדיוק, ואתה רואה, בגלל שהייתי מדריך, נורא קשה לך לתפוס את החרב שלי, נכון? תנסה לעשות לי תרגיל. זה היה התחלה של תרגיל, רק היית צריך להמשיך לעשות דבר כזה. תכוון אליי את הפלורט, תראה מה אני עושה, רק תכוון אליי, רק תכוון אליי, רק תכוון אליי, פעם אחת, ככה. יאללה, תחזיק טוב. רק תכוון, לא, אל תזיז, אל תזיז, רק תכוון. תראה מה אני עושה לך. אחד, חכה, אל תזיז. אחד.